ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, כאן מאולפן ערוץ 20 בקריית אתא בקריות. הערב כאן איתי, חברי היקר, מיכאל מימון, ערב טוב. ערב טוב, ידידי היקר, בועז גולן. אז זהו, אתה הגעת לכאן מנהריה, ואתה יודע, אנחנו כאן באולפן הפתוח, יחד עם התגובות של הצופים שלנו, התוכנית הרגילה שמרכזת את מה שקורה, ואתה יודע, מה שקורה בין השאר, זה הדבר הזה שמרתיח אותי, במה אנחנו מתעסקים כל היום, שראש הממשלה צריך לסייר היום בצפון, ולהזכיר לכולם שרמת הגולן היא בירתנו. למה? כי שר החוץ האמריקאי אמר שזה עניין משפטי, לא משפטי, כאילו שהקדוש ברוך הוא שואל אותו, אתה יודע, כאילו זה העניין, שלנו או לא שלנו, מיכל, מה אתה אומר? אני שמעתי את ההרצאה שלו, וכצפוי, זה הממשל שאנחנו מקבלים, ממשל עוין, ממשיך דרכו של אובמה, הם פשוט ניצבים עכשיו בפני עובדות מוגמרות, נקווה שהם יישארו מוגמרות, שטראמפ השאיר להם ריבונות של ישראל ברמת הגולן. אבל זהו, זה העניין, זה לא טראמפ, זה לא טראמפ השאיר להם. מה זה מטראמפ? טראמפ קובע לנו, טראמפ קובע לנו איך הדברים התנהלו. הקדוש ברוך הוא, בסדר, זה ודאי, זה אנחנו כולנו יהודים מאמינים. העניין הוא שהם עכשיו מנסים להתחיל, הם מתפתלים בתוך המציאות הזאת, והם אומרים, אנחנו מצד אחד לא נעשה שום דבר, אבל מצד שני זה בסדר, בגלל שבשאר אל אסד שולט שם, ובגלל שאיראן נמצאת שם, הם מנסים להכין לעצמם איזה דרך מילוט, אם הם יצטרכו לזה, וכמובן זה מכוון, זה לא טוב, לא טוב לישראל לשמוע כאלה זמירות, אבל לא יעזור להם, אני חושב שטוב עשה היום ראש הממשלה, שהכריז בצורה מפורשת, ברורה, שעם הסדר ובלי הסדר, רמת הגולן היא חלק מדינת ישראל. צריך להזכיר אולי, כדאי להתחיל להשתמש בזה, שיהודים רכשו במאה ה-19 במאות ואלפי דונמים ברמת הגולן ובבשן, והם רשומים על עצמם, על השמם בטאבו. השלטון העותומני בזמנו אישר ואחר כך ביטל הקמת יישובים יהודים שמה, אבל הבעלות על הקרקע עדיין שלנו, ויהודים שילמו עליהם בארצות הברית, באמריקה ובאירופה, ואולי גם בצפון אפריקה, והאדמות האלה שלנו על פי דין. והם גם על פי, גם על פי, אגב, החלטות חבר הלאומים של בסוף מלחמת העולם הראשונה, כי במקור רמת הגולן הייתה חלק מארץ ישראל, פלסטינה הגדולה כולל עבר הירדן, ורק אחר כך כשנעשו שינויים הם קטחו מאיתנו את רמת הגולן והעבירו אותה לצורפתים. כן, מירי גורי כותבת שעם עם הגולן ושמה כאן דגלי ישראל, אני רואה בפייסבוק שלנו, ולוי מסכימה איתי שאחרי שכבר הוקרה רמת הגולן כשטח ישראלי, אין להחזיר לגלגל לאחור, יש לנו את זה מהקדוש ברוך הוא, ארץ ישראל השלמה שלנו, לא ביידן, לא טראמפ, אף אחד פה לא ינהל את העניינים, ואני גם אמרתי את זה אז, שהחגיגה הזאת שהכירו בנו גם הייתה יותר מדי חגיגה. כי לא צריך גם להתלהב מזה שהכירו, גם את זה לא היינו צריכים מאף אחד. אנחנו צריכים כאן את הריבונות המלאה שלנו, מיכאל, ואין בכלל ספק בעניין הזה, אותו סיפור לגבי יהודה ושומרון. מה אנחנו צריכים, הכרה של מישהו? למה? הנה, אני רואה כאן את סוון שצופן בנו מבלגיה, וכותב ערב טוב מבלגיה, מה? אני יודע, בבלגיה, תגיד לי שם, גם כן, אני יודע, באנטוורפן, גם כן עושים, מכירים או לא מכירים, או כן מכירים, למה רק בישראל? מה הסיפור הזה? אתה מכיר עוד מקום כזה בעולם? אתה היסטוריון, מיכאל. אני אגיד לך, תראה, אין ויכוח בכלל שהארץ הזאת שייכת לנו, מההבטחה הראשונה לאברהם אבינו, לזרעך אתן את הארץ הזאת. היא שייכת לנו לאורך כל ההבטחות שניתנו בתנ״ך, בנביאים וכו'. בשלב מסוים, לצערנו, גלינו מארצנו ונפלטנו החוצה ממשפחת העמים. כל העניין הזה שהיינו צריכים את מה שנקרא ציון במשפט תיפדה, במשפט העמים, זה היה כדי לחזור למשפחת העמים, לחזור למועדון החברים הזה, זכינו בזה ברוך השם. אני טוען, בתור יהודי מאמין, שכל הארגון הזה שנקרא חבר הלאומים וגם ארגון האום, קמו רק בשביל המטרה הזאת. רק בשביל שעם ישראל יקבל הכרה של כל אומות העולם, כדי שלאף אחד לא יהיה פתחון פה. כי אפילו רש"י כותב את זה בפירוש שלו לפסוק הראשון בתורה, שלא יבואו הגויים ויגידו ליסטים, גנבתם את האדמה הזאת מאחרים. ואז הוא אומר, לא, הקדוש ברוך הוא נתנה, ברצותו נתנה, ברצותו לקחה. מי שנתן לנו את זה, זה הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו חיים במציאות, ובמציאות הזאת אנחנו צריכים לזכור, רק הגיע הזמן
שאנחנו אחרי 70 שנה של עצמאות מדינית וריבונות, צריכים כבר להגיע, היינו צריכים כבר מזמן להגיע למצב שאנחנו לא תלויים, לא בטראמפ, לא בביידן, ולא במערב אירופה, בשביל לקבל את הזכויות שלנו, אבל זה פשלה שלנו, כי אנחנו 50 שנה לא מכילים את הריבונות ביהודה ושומרון, ואגב, אנחנו יכולים להכיל אותה, אנחנו לא צריכים אף אחד, אנחנו, כל מה שצריכים לעשות, זה פשוט לקבוע שהחוק הישראלי נוהג ביישובי יהודה ושומרון באזורים היהודים, באותם 30% שעליהם דיבר נתניהו ודיבר עליהם טראמפ בתוכנית בעסקת המאה, אנחנו יכולים להכיל אותם מיידית, וגם להפעיל שם את החוק הישראלי בלי שום בעיות, להוציא את הממשל המנהל האזרחי. כל המנהל האזרחי הוא נועד כממשל צבאי על הערבים. עכשיו, אין שם ממשל צבאי על הערבים, יש שם רשות פלסטינאית, צריך לבטל אותו. אין לו מה לעשות ביהודה ושומרון. צריך להעביר את כל הסמכויות לממשלת ישראל, למשרדי הממשלה, ונהל את האזור בבזרת משרדי הממשלה. גם לא צהל. צריך שלא צהל ינהל שם את העניינים, צריך שכוחות מגע והמשטרה ישליטו שם סדר ציבורי ויטפלו בחיכוכים. הצבא צריך להתערב רק במשימות שהן דורשות באמת כוח צבאי ממשי. מעבר לזה, אין שום צורך שחיילי מילואים שלנו או חיילים זהירים יתחככו עם אוכלוסייה אזרחית, ואז אפשר יהיה להתחיל לפמפם להם צבא כובש וכל החרטות האלה. טוב, כותב לנו כאן ארז ביטון, העם עם הגולן, וכבר אני אקרא את צביקה איפרגן הארוך, מה שאתה כותב כאן בפייסבוק, אבל אני אקרא את זה. בינתיים, מיכאל מימון, תתאמן, זאת המצלמה שלך שם, אתה רואה, אני מסביר לך, אני אולי אבקש מביידן שיסביר לך, עיגול השחור, לשם אתה מסתכל. טוב, עכשיו צביקה איפרגן כותב לנו ככה, הוא מבקש ממני לשים לב כמה דברים שקרו מאז שביידן נבחר, כך הוא כותב. איראן מרימה ראש ומאיימת באטום, חיזבאללה הרימו ראש, הערבים, הוא כותב הפלסטינים, הרימו ראש, פנו להאג, בית הדין בהאג הבין שיש לו בובה, עכשיו פתאום מקבלים החלטות אנטי-ישראליות, פתאום רומזים לנו שרמת הגולן לא בדיוק של ישראל כרגע, וזה הפרומו לעניין הערבי, כך הוא כותב צביקה איפרגן, ומבקש שאני אתן את דעתי. אני נתתי את דעתי גם כשאמרו לנו שהכל בסדר בממשל טראמפ, שזאת בדיוק הבעיה, שאנחנו מתייחסים למה שאומרים לנו. כאילו, אני מחזיק פה עכשיו את העת הזאת, שכתוב על הערוץ 20 הקול של העם, ואני צריך לשאול את צביקה איפרגן אם אני יכול להחזיק אותה. זה בעצם מה שאנחנו כותבים על האמריקאים. האמריקאים יגידו לי אם להחזיק את העת, אם לשתות מהכוס עכשיו את התה שיש לי כאן, אם להזמין לי את מיכל מימון או לא, ואם להכיר ברמת הגולן או לא. חבר'ה, צאו מהסרט הזה, ואני טוען כבר שנים, ובאמת, אני הולך עם התפיסה הזאת שנים רבות, ורבים חושבים אותו דבר, רק לא עושים. לא יכול להיות שממשלת ישראל תהיה תלויה כל הזמן במי שיש באמריקה. מחר זה ביידן, מחר חותיים זה טראמפ, אחר כך פנס, אחר כך יבוא עוד איזה דומה לאובמה, איזה קלינטון אולי תצוץ לנו, מה זה הדברים האלה? מה אנחנו חיים לפי המצב רוח האמריקאי? זאת הבעיה, מיכאל, זאת הבעיה המרכזית שלנו. אנחנו לא יודעים לנהל לבד את העניינים שלנו. אנחנו כל הזמן חושבים שמי שנותן לנו את הכסף, ומי שעוזר לנו, ומי שזה, אף מדינה בעולם לא חושבת כמונו, רק אנחנו עושים את זה. אני חושב שאנחנו עוברים לשלב חדש. מדינת ישראל עוברת עכשיו ממש בזמן הזה, בתקופת הקורונה, בתקופת חילופי הממשל בוושינגטון, בכל המשברים האלה, אנחנו לא שמים לב, כשאנחנו נתעורר מזה, אנחנו נהיה מדינה שבעצם לא צריכה רשות מאף אחד, לא תלויה באף אחד, ואתה תראה שזה מה שיהיה, כי אנחנו היום כוח שמתחברות אל המדינות מכל המזרח התיכון ומצפון אפריקה, כי נוצרים פה משוואת כוח חדשה לחלוטין. אנחנו כבר נמצאים היום בעידן שבו אנחנו כבר לא צריכים לקבל רשות מאף אחד. מה שהיה, אמר היום נתניהו, בדיוק משקף את זה. זה, הגולן הוא חלק מישראל, עם הסדר, בלי הסדר, וזה למעשה המסר גם לאמריקאים, ואנחנו נמצאים היום במצב שנוכל לעשות ככל העולה על רוחנו כמדינה ריבונית בכל ארץ ישראל. אגב, אנחנו הריבון בארץ ישראל, גם עכשיו לא צריך הכרה מאף אחד, כי הריבון הוא מי שקובע. אנחנו הכוח הקובע. אנחנו קובעים בכל ארץ ישראל המערבית, גם עד הירדן, כולל בעזה אנחנו קובעים, למרות שעשינו תשתות ונתנו שם לחמאס להשתלט. אבל אנחנו הריבון, ואנחנו צריכים להתחיל לפעול כריבון, ולדעתי אנחנו נכנסים לעידן הזה. רינת כותבת, בועז, אתה לא מתייחס לעיצומים או לסנקציות שהאום יכולים לעשות לנו. רינת גבאי כותבת את זה. שמום, אמר מי שאמר, ואני מצטרף.
לא צריכים להתייחס, אז מה, גם עשו לנו, גם באובמה העביר איזו החלטה ביום האחרון לפני שהוא עזב את התפקיד. מה קרה? מה קרה, מיכאל, אחרי החלטה שהוא העביר? קרה משהו? לא רק זה. אתה זוכר את הליגה הערבית? אום, אום, שמום, אום, ראום. היה חרם של הליגה הערבית, שכל מדינות, הרבה מדינות בעולם, צייתו לחרם הזה, כולל קוקה קולה ומקדונלד. וישראל, כתוצאה מהחרם הזה, רק התחזקה, רק השקיעה בעצמה, רק פיתחה תעשייה, רק עשתה לעצמה את כל הדברים הטובים, והפכה לכוח הכי חזק באזור, והנה כולם אחר כך התקפלו ובאו על ברכיים כדי להיות איתנו. לא צריך לפחד מסנקציות, לא מהאום שמום, לא ממערב אירופה. מערב אירופה זה דחליל, זה תרבות, ציוויליזציה שוקעת, זה ציוויליזציה שאין שם ילודה, היום המשפחות לא מביאות מספיק ילדים שם. זה פשוט לא יומן מה שקורה שם. זה הכל נהרס. הכוח העולה היום בכל אגן הים התיכון, במזרח התיכון וגם בעולם. זה ארץ ישראל, מדינת ישראל. אנחנו הכוח המוביל, ואנחנו נהיה עוד יותר ככל שהזמן יעבור. אורית חזני לוי כותבת, אורית חזני לוי, מדינת ישראל לא צריכה לבקש רשות מאף אחד. זאת המדינה שלנו, הביטחון שלנו, השטח שלנו. תמשיכו לכתוב חברים, גם בוואטסאפ שלנו, גם בפייסבוק, והתגובות שלכם נמצאות גם על המסך בירושלים. מעלים שם את התגובות. אז זה, טוב, מה יש לנו כאן? רפי מזרחי כותב, דברו על ריבוי התיקים של גנץ, על החיץ הנסחט והפגוע מחבריו, גנץ לא קשיר. רפי מזרחי, גנץ גם לא רלוונטי. מה יש לדבר? איך אומרים בסדרה הנפלאה הזאת, שטיסל, הסדרה הישראלית הטובה ביותר, איך אומרים? מה הפשט? כלום. לא רלוונטי, הוא בכל שעובר את אחוז החסימה, יש לו עכשיו כמה תיקים, שהוא הרי אמר כל הזמן שנתניהו לא יכול להיות עם כל כך הרבה תיקים, היי מיכאל, ועכשיו גנץ, תקשורת, ביטחון, הוא כבר לא מוצא את עצמו מרוב תיקים, עם תיק אחד הוא לא מסתדר, איך יסתדר עם כולם? הבעיה היא שהוא מצליח, עדיין לפי לצערנו הרב, צריך לטרפד את נתניהו מלילה. זה לא הוא, זה הנואל מנדלבליט. זה הנואל מנדלבליט. לא, הוא היה בשלב מסוים טוב. הם עבדו פה בשירקס, אז שיתפו פעולה. אבל הוא ניצל את ההסכם, שהוא הסכם פשוט עכשיו ממש מגוחך. אין לו שום ייצוג בממשלה, כל התיקים עברו אליו, והוא הצליח לטרפד את נתניהו מלעשות פה סגר יותר רציני, כדי שהתחלואה תרד, ואני מקווה שהציבור שם לב למי מנסה לטפל בקורונה, ומי שמנסה להכשיל. ואני חושב שרואים בבירור שמי שמנסה להכשיל עכשיו זה גנץ ומנדלבליט, ואני מקווה שיבואו איתם חשבון בבוא היום. כן, מי כתב לי כאן? ראיתי שמנדלבליט זרק אותו מהמדרגות בעניין גלץ. אמנון יחזקאל כותב את זה, שמנדלבליט זרק את אדון גנץ מהמדרגות בעניין גלי צהל. כן, זה עוד דבר שמנדלבליט ככה, אחרי הפסקה אנחנו נדון קצת בנושא מנדלבליט שמקבל פה החלטות. הוא עכשיו מחליט ככה וככה, איפה שיש תקשורת שאוהדת אותו, אז הוא בעצם יעזור לה בעניין הזה. לא יודע מה זה מנדלבליט החליט, מי שואל אותו בכלל. הבעיה שמתייחסים אליו יותר מדי, ואני עוד לא מבין איך האיש הזה לא הלך הביתה, באמת סיפור רזוי. אז אנחנו נעסוק גם בעניין הזה, כי אני רואה שלא מעט כותבים כאן על מנדלבליט, וגם בעניינים נוספים שכותבים לנו כאן, וגם אני מבקש ממך קצת איזה פיסת היסטוריה על הכנסת, מיכאל. כל זה אחרי ההפסקה, מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים. כותב לנו כאן אברהמי סרולוביץ', שכותב כך: כשיועמ"ש חותר תחת ראש הממשלה, והוא כותב בסוגריים, נעלנו אותו, הוא אמר אני נועל אותו, או נתפס בשקר מוחלט, יש לפטרו במיידית. הבעיה שבממשלה יושבים דגים. אז אברהמי היקר, שאלת, כתבת וענית. הכל בינגו, דוז פועה. כל מה שאתה אומר נכון. זה בדיוק הסיפור של מנדלבליט, אבל הסיפור זה לא מנדלבליט, הסיפור זה באמת הדגים האלה שיושבים. ושימו לב, אנחנו בבחירות רביעיות, שכל הזמן רק מדברים ומדברים ומבטיחים לנו, מבטיחים לנו, ושום דבר. התירוץ בפעם האחרונה היה ממשלה פריטטית, הפתטית שאני קורא לה, הפריטטית הזאת. די, כבר תגלו אותנו מהנועל הזה, תגלו אותנו מה... זה שתופסים אותו בגרון, וזה שהסירחון שלו מגיע עד לשמיים, כך הוא אמר בהקלטה, הוא, אני שמעתי, הוא אמר.
די כבר, איך זה מיכאל מימון שאדם כזה יועץ משפטי, יועץ, מה תפקידו של יועץ? לייעץ, אם מקבלים את ההצעה שלו מקבלים, ואם לא, לא מקבלים, זה תפקיד יועץ, אלא שהיועץ הזה, אלא מאי, מנהל את המדינה, זה פשוט לא יאמן, ושוב הבעיה היא לא מנדלבליט, הבעיה היא הדגים. אני אומר לך, כל העניין של היועץ המשפטי זה איזה מפלצת שנבנתה לאט לאט מתחת לרדאר, מאז השר פנחס רוזן שעבד תחתיו מפייניק, הוא היה מהליברלים עצמאים, עבד מתחתיו מפייניק בשם יעקב שמשון שפירה, איש חזק, פנחס רוזן היה איש חלש, והוא התחיל לבנות לאט לאט את התפקיד, הוא היה בהתחלה מנכ״ל משרד המשפטים, מינה את עצמו ליועץ המשפטי, ואז הוא התחיל לאסוף יותר ויותר סמכויות לתפקיד הזה, ועד שהוא בסוף נהיה תפקיד רב עוצמה, והוא אחר כך נהיה בעצמו שר המשפטים. הוא היה איש ש... עמד בראש בית הדין לזרוק את בן גוריון ממפאי בשנות ה-60. תדעו לכם, את בן גוריון גירשו ממפאי, ומי שעמד בראש בית הדין הזה, אותו יעקב שמשון שפירה, זה שבנה לנו את המפלצת שנקרא את היועץ המשפטי. התפקיד הזה עבר אחר כך עוד תמורות, כמובן בתקופה של אהרון ברק ואחריו, כשהוא לאט לאט התחיל גם... למשל, הכיל את הסמכות של היועץ המשפטי על כל היועצים המשפטיים בכל משרדי הממשלה. אני זוכר, עבדתי כעוזר שר עבודה ורווחה בשנות ה-80. היועץ המשפטי נשמע לשר. אחרי זה, מה הם עשו? אמרו לו, יועץ המשפטי במשרד יישמע ליועץ המשפטי בממשלה. כנ"ל אגב בעיריות, שמענו היום את הסיפור עם העיריות, שזה, אז... בבני ברק, היועץ המשפטי עשה איזו עסקת טיעון להפחית את הכנסות לאנשים בגלל הקורונה. בסך הכל צריך להתחשב במציאות. אז היועץ המשפטי ביטל. למה? כי מתברר שגם היועצים המשפטיים של העיריות, תראו איזה עוצמה הגיע לאיש הזה. תדעו לכם שלמעשה כוח שנמצא ביועץ המשפטי במדינת ישראל אין לאף שליט בעולם. אף שליט בעולם, אפילו לא פוטין ולא קיסר ולא היושב ראש של סין. אמנם מעשית הם יותר חזקים, אבל פורמלית למנדלבליט יש יותר כוח מהם. הוא פשוט יכול לקבוע הכל, הוא יכול להגיד לשר הביטחון מה מותר לו ומה אסור לו. מה שקורה הוא, זה פשוט מציאות שבה למפלצת הזאת גם עזרו התקשורת. כל המלצה שלו מודלפת לתקשורת. המלצה של יועץ צריכה להימסר בלחש לאוזנו של השר או של ראש הממשלה, ואז אם הוא רוצה, הוא מקבל את ההמלצה, לא רוצה, לא מקבל. מה קורה אצלנו? לפני שהוא ממליץ לשר או לממשלה, זה כבר מודלף לתקשורת. ומה התקשורת אומרת? זה לא שהיועץ המליץ, אלא היועץ החליט. הם גם קובעים שהכל גם... הם יוצרים מציאות, זה התקשורת שעושה את זה אתנו. אנחנו נצטרך, ואני לדעתי מתקרבים לרגע הזה, נצטרך לחתוך, לעשות החלטות והכרעות קשות, לשנות את כל המערכת הזאת, לפצל את תפקידי היועץ בין הפרקליט, שזה התובע הכללי, ובין היועץ המשפטי, שזה רק יועץ משפטי, להחליש את המערכת הזאת, לעשות רוויזיה מוחלטת בכל התפקודים האלה, לתת עצמאות ליועצים במשרדי הממשלה, בעיריות, שהם ימלאו את התפקיד שלשמו הם נבחרו, לייעץ, נקודה. כן, דינה סברי כותבת, תענוג להקשיב למיכאל מימון, וביקשו גם שאני אביא אותך כמה שיותר, אז זה תישאר פה. יש פה משרד שלם עם מטבח והכל, והכל בסדר, אז אתה מוזמן להישאר כאן. טוב, עוד תגובות שיש לנו כאן. רינת שואל, כותבת כך, אותי מעניין, האם הדגים הללו יקבלו 61 מנדטים, הם יתחילו להפסיק להיות דגים. וזאת שאלה טובה, מיכאל, ותשמע, בוא נגיד כך, האם הממשלה הבאה, בעזרת השם תהיה ממשלת ימין ותיבנה גם הציונות הדתית, זאת אומרת בלי הציונות הדתית אין סיכוי להגיע ל-61, אם יגיעו ל-61 גם בלי בנט וגם עם בנט, אין לי ספק שזאת תהיה הפעם הראשונה מזה שנים רבות על רבות שממשלת הימין תתחיל לטפל בנושא בית המשפט, המערכת המשפטית, תתחיל לטפל בעניינים האלה של מנדלבליט שעושה מה שהוא רוצה, תתחיל לטפל בעניין הזה שחוק יסוד זה חוק יסוד ובגץ לא יכול לגעת בו. משילות. משילות. אין לי ספק בכלל, כי השחקנים שעומדים על הפרק לבחירות, בבחירות הקרובות, אלה שחקנים שתפיסת עולמם ברורה, הם חיים למען העניין הזה,
אנחנו את סמוטריץ' מכירים, אבל איתמר בן גביר נכנס, רוצה להיכנס לכנסת למען העניין הזה בדיוק. המערכת המשפטית, המשילות, הריבונות, כל הדברים האלה, תפיסתו של איתמר בן גביר. אין לנו היום בזירה הפוליטית שלנו בימין, במה שנקרא גוש הימין, כחלונים למיניהם, ולכן אם אנחנו נגיע למצב שתהיה כאן ממשלת 61, 62, ואתה יודע מה, לא צריך יותר. למה אני אומר לא צריך יותר? כי אם אתה עם כבר 67, 68... גם בנט יבוא. לא, לא, עם שניים, שלושה מתנגדים, ויתר הממשלה לא רוצה לעשות על המערכת המשפטית אמבוש, אז לא יעשו, ולא קורה כלום דבר, אי אפשר לפרק. אבל אם 63 הם חלק מהגוש הזה שיכול לפרק את הממשלה, הדברים כאן יזוזו, אני חושב שאתה מסכים איתי. אני אומר לך, אנחנו צריכים להתפלל, לקוות, והפעם עם ישראל צריך לצאת באמונה ולהצביע. אני ראיתי אתמול סקר קצת לא מעודד. אז זה רבות הסקרים, נו. לא מדבר על מנדטים. סקר שמצביע על דפוסי הצבעה, מתברר שדווקא מצביעה ימין, מצביעה ליכוד, יש בהם רבים שאומרים, אנחנו נצביע ליכוד, תומכים בליכוד, אבל לא בטוח שנלך להצביע בקלפי. צריך ליצור בז, צריך ליצור מצב שכל מי שיכול ילך להצביע, כדי שהפעם, כי אנחנו נמצאים באמת בשעת אמת, שאולי לא הייתה כדוגמתה מאז הקמת המדינה. זה שעה שבה גם מנסים להדיח ראש ממשלה דרך בית משפט, גם מנסים להשתלט על המערכות כדי להחזיר אותנו אחורה לתקופה הבולשוויקית, וגם מנסים לשנות פה את צורתה של המדינה למדינה לא ציונית, לא יהודית, מדינת כל אזרחיה, הכל מתנקז למקום אחד, וצריך הפעם פשוט שכל עם ישראל יתעורר ויבין את גודל השעה. אנחנו נמצאים בשעת חירום, שזה לא רק הקורונה, זה גם גורלה של מדינת ישראל והעם היהודי. גורל ישראל והעם היהודי, ומזכירים לי כאן את ליברמן, יושב עם המשותפת, לא יושב עם המשותפת. לפני הבחירות הקודמות אמרת שליברמן לא תהיה לו שום בעיה לשבת עם המשותפת, לא ישב, אבל גם לא היו לו אפשרות, לא הייתה לו אפשרות בסוף ריאלית לשבת. מה אתה אומר? אני אגיד לך מה אני אמרתי אז. אמרתי... לא מה אמרת, מה אתה אומר היום? עזוב אז. הוא ייתן אוקיי. לדבר עם המשותפת, והוא עשה את זה. העניין הוא שבסוף לא הצליח בגלל אורלי לוי ובגלל אמיר פרץ, שהתעשתו והבינו שזה פשוט לא יסלח ולא יתקבל, וככה הם שברו את החזית הזאת, ואחר כך כל הדומינו הזה נפל, וככה גם אחר כך גנץ הגיע לממשלה. תראה, אני לא יודע מה עם הליברמן הזה, אנחנו, אף אחד לא מצליח לפענח מה באמת, מי מוביל אותו, מי עומד מאחריו, מי נותן לו הוראות. האיש הזה מתנהג בצורה מוזרה מאוד. אני לא מצליח גם להבין את הבייס הזה, הקבוע שיש לו, שאני קיוויתי, אני יודע שהרבה מיוצאי חבר העמים עזבו אותו, אבל מאיפה זה בכל זאת יש לו את הגוש הזה? כנראה שזה לא רק יוצאי חבר העמים, אלא לא מעט ישראלים ותיקים שמרוב שנאת חרדים ושנאת היהדות ומאמינים האלה גם תומכים בו, ואנחנו צריכים לקוות, אני מקווה, והלוואי זה יקרה, שהוא לא יעבור את אחוז החסימה. כמו שמרץ כנראה לא עובר את אחוז החסימה, הלוואי שגם ליברמן לא יעבור את החסימה, וניפטר מעונשו של זה. ניפטר מעונשו של זה? טוב, מעניין, זה, אתה יודע, נראה רק אחרי הבחירות. בואו נחליף מילה בשתי דקות, שתיים וחצי, שתי דקות שנותרו לנו, על משפט ההדחה של טראמפ שמתנהל עכשיו בארצות הברית. לא פשוט לרוב עם ישראל לשמוע את הדברים האלה, לראות את הדברים האלה, לא נעים. מנסים שם למנוע ממנו להתמודד בעצם בבחירות הבאות, זה כל מטרת המשפט הזה, ולפחות על פי הערכות זה לא יעבור, אבל עצם העובדה שזה מתנהל, מיכאל. תראה, קודם כל הם כבר עשו לו לפחות פעם אחת, אולי יותר, מה שנקרא אימפיצ'מנט. פעם אחת עשו, כן. עשו לו וקיבלו זה, אבל זה לא עבר בסנאט כמובן. החוקה האמריקאית מנועה בצורה מאוד מאוד חכמה, שצריך בשביל זה רוב גדול בסנאט. לרוב, אין להם את הרוב הזה היום, אפילו אם יהיו כמה עריקים דמוקרטיים, ואולי גם יש, אבל נדמה לי שיש פער של 17 חברים שהם לא מצליחים לסגור אותו. וכמו שאתה אמרת בדיוק, כל המטרה היא למנוע ממנו לרוץ. מה זה אומר שהם מנסים למנוע מאדם כמו טראמפ לרוץ? זה משקף מציאות חדשה שקורית היום בארצות הברית. ארצות הברית של היום היא לא אותה ארצות הברית שהייתה לפני 10 שנים. מאז שאובמה קיבל את השלטון, ארצות הברית למעשה השתנתה. היא נהייתה מציאות אחרת.
כולם מדברים על זה שטראמפ גרם לשינוי. השינוי התחיל עם אובמה. אובמה הוא היה הנשיא המרקסיסטי הראשון, מרקסיסטי-אסלאמיסטי אפילו, שהגיע לשלטון לבית הלבן, ולמעשה אצלו התחיל התפרקות של החברה האמריקאית, אצלו נפתח הזרם למאגרים וכו' וכו'. מה שטראמפ עשה, הוא הצליח לגייס את אותם זרמים וחלקים בחברה האמריקאית, באומה האמריקאית, שהתעוררו, ובאמת הם מתעוררים, ומה שהוא יעשה לדעתי עכשיו, הוא פשוט הולך להקים מפלגה חדשה. טיים איז אפ. אסנת קרני יוסף שואלת, מה קרה שלא שומעים את גלית דיסטל מאז ששובצה בליכוד? לא שומעים את אף אחד בליכוד חוץ משרי הקורונה, זה החלטה של הליכוד על עוצר רעיונות, אתם לא שומעים שבועיים כמעט אף אחד. עוד מעט אתם תשמעו, בסוף זה ישתחרר, זה חלק מהעניין. זהו, עד כאן חברים, האולפן הפתוח. תודה רבה מיכאל מימון, אנחנו ניפגש כאן עוד באולפן הזה גם, כאן בקריות, תל אביב, ירושלים, קיסריה, אנחנו מטיילים בכל הארץ, העיקר שנהיה איתכם עם כל העם. אחרינו עדן הראל, אחר כך סיכום החדשות, חדשות הלילה, המשך צפייה מהנה, ורק טוב שיהיה כאן. אני אהיה כאן גם בבוקר מחר, תוכנית הבוקר שלנו. ביי ביי. ערב טוב.